מברשת דו-צדדית נותנת לנו את הפונקציה לעבוד גם על העיניים וגם על השפתיים. הטכניקה היא מאוד קלה. ברגע שאנחנו עובדים על השפתיים, אנחנו לוקחים את הצד הזוויתי, ואנחנו יוצרים את התחימה ונותנים ממש קווים ישרים, ישרים, ישרים. ואז אנחנו עוברים לצד העגול וממלאים ומטשטשים את קו התחימה. וברגע שאת רוצה לייצר קו אייליינר, לוקחים את הצד הזוויתי ופשוט מעבירים קו חד על כל העין, ואם רוצים מטושטש, עוברים לצד העגול ומטשטשים את האייליינר.